יש לנו שיר אחרון, והבטחנו... איזה שיר אתם רוצים? איזה טוב השם. איזה טוב השם. בואו נעשה את זה פעם אחת. וישמע קולי, אבל... יאללה, איזה טוב השם, הוא הסכים. אז עכשיו אתם איתנו, אבל באמת בלגן של שמחה. בואו נראה אתכם. שכחנו. אני לא יודע איך זה פשוט נעלם לי מהרשימה, אבל אפילו עם רשימה אני כזה תאילנדי. איך ננסה את דיינו היום? אם לא היום אז מתי? כפיים. אילו הוציאנו ממצרים ולא עושה בהם שקטים, אילו הוציאנו ממצרים, דיינו. אילו עשה בהם שקטים, ולא עשה ולא אהם, אילו עשה ולא אהם, דיינו. דיינו, סבר! אילו עשה מהשקפים ולא עשה ולא אילו עשה מהשקפים דיינו, אילו עשה במשפטים ולא עשה באלוהים, אילו עשה בהם שפטים, דיינו. דיינו. חג שמח!